להישאר רזים, להימנע ממחלות ולשמור על אנרגיה גבוהה. היי, ברוכים הבאים לפרק חדש. היום אני ממש שמח לארח את דבורה בראל, מדריכה לאורח חיים בריא, והיום אנחנו בפרק מיוחד מדברים על הספר של יצחק בן אורי, תזונת האדם ובריאותו, שיטת ההיגיינה הטבעית. ודבורה מקסימה, שלום, מה שלומך? אנחנו אומרים ברוך השם. ברוך השם. ועוד אומרים עוד משהו. מה? ברוך שהחייני. חשוב מאוד לדבר על מה היה תפקיד של מר בן אורי יצחק בחיים שלי ובחיים של ישראל. של ישראל את מתכוונת לעם? לעם, כן. אוקיי. למה שהוא עשה. הרבה אנשים לא מכירים אותו, הוא זה שכתב את הספר שיטת ההיגיינה הטבעית, אבל בואי תספרי איך הוא נגע בך באמת. אני אתפלל שהדמעות יישארו בתוכי. שלא, כן, בהחלט. מר בן אורי יצחק היווה עבור חיי מלאך, שנשלח מלמעלה. הוא יחד עם דוקטור יוסף רזון, יהיו זכרם ברוך, הולידו מתוכי אדם חדש, שלפני כן הייתי מיוסרת, כאובה, לא מבינה, מבחינת איך לתחזק את הבריאות שלי ואת בריאותם של ילדיי הקטנים, שלרופאים לא היו תשובות לשאלות החשובות שהפניתי אליהם. מדוע אני חוזרת אליכם? במיוחד בימי ראשון, במיוחד בימי חופש. מה קרה לך באותה תקופה? את יכולה להסביר? לפני שהכרת את יצחק בן אורי. ילידת גיאורגיה, 2 מילים על עצמי, עד גיל 13. וואו. כן. טיפסתי על העצים, לא ידעתי מה זה קופת חולים ומה זה תרופות, עד גיל 13. בת של רב, אבי זצ"ל, הרב חכם רפאל, היווה ראש קהילה, ובארץ הוא כבר הפך להיות רב ראשי ליהדות גיאורגיה. הוא היה ציוני, עלינו ארצה בשנת 72, משפחה ברוך השם מכובדת, וזהו, החיים שלי התחילו בארץ בשמחה, מאוד מהר, בגיל 14-15 שאני שנתיים בארץ, אני מרגישה לחות. דברי חלב של גיאורגיה ושל הארץ זה לא היה אותו דבר, שם לא נהיה לי לחות, פה נהיה לחות, שזה הציקו לי. לך זה אומר, אחרי שאכלתי ארוחת בוקר של דברי חלב מכובדת עם ביצה וכרגיל, אני הרגשתי שזה עשה לי לך. ונזלות, ולא היו תשובות, לא היה לאף אחד תשובות, כי התחלתי לקשר אוכל עם מזון שאכלתי עם מה שאני מרגישה. אבל לפני 36 שנה לא היה מודעות כל כך, כמו שיש היום, וברוך השם שיש. טוב, עם השאלות שלי מול הבורא, כי למשפחה לא היה תשובה. את היחידה שהיו לטבע האלה? כי כולכם עליתם ביחד מגיאורגיה. היחידה כנראה שחתרתי יותר מכל אחד אחר. להבין למה. מדוע שאמא שלי אומרת לי בואי תאכלי עוגיות בצהרי יום שישי, יהיה לך כוח, והיא שולחת אותי לקניות לפני שאכלתי עוגיות ואחרי שאכלתי עוגיות, ואני ראיתי שלפני שאכלתי עוגיות צ'יק צ'ק ירדתי במקומה רביעית, אז גרנו בקומה רביעית, ואחרי שאכלתי את העוגיות, כי אמא אמרה לי עד ערב שבת שיהיה לך כוח, ואגב העוגיות היו עם מרגרינה, שבגיאורגיה לא השתמשנו במרגרינה, לא שאמא לא אהבתה, עוגות מזונות. הבנתי. כן. טוב, ואז הייתה לי תמיהה שאחרי שאכלתי את העוגיות, עליתי לאט לאט במדרגות עם הדברים, ומיד רצתי לאמא ואמרתי לה, אמא, אמרת לי שיהיה לי כוח, אבל עכשיו היה לי פחות כוח. וואי, זה יופי שכבר בגיל 13-14 הייתי אומרת זה לאמא שלי, הייתה מחטיפה לי כפה. לא, אני צוחק אבל. לא, אמא אמרה לי, ביתי, יש לך ג'וק בראש. אוכל זה כוח. בדיוק. וואי, זה כל כך משפט שאני מכיר גם מילדות. כל הזמן תאכל, גם היום. ההורים שלי אומרים לנכדים, תאכלו, זה ייתן לכם כוח. ואני כזה מסתכל מהצד ואני כזה... חמוד, יפה מאוד. אז רגע, אבל את מדברת איתי על איכות, ואת מדברת איתי על אנרגיה. עכשיו, תכף נגיע. אוקיי.
אני רק שואל מה, בטח היה איזשהו, כי הרבה אנשים מגיעים לאורך חיים הזה, בגלל איזושהי מחלה מיוחדת, או רצון ממש בעיה עם המשקל. זה מה שאני חושב. כל מי שמגיע לאורך חיים בוא נגיד שהוא די קיצוני, כן, את רוצה להגיד משהו? כן, עם הזמן, אוקיי, לא היו תשובות, וגם אגב היה לי אז שאלות, מדוע הוא חולה, מדוע הוא קרה לו מה שקרה או משהו, בתור ילדה. לסביבה שלך. לסביבה, כן, ותמיד אמרו, זה המזל וזה הגורל. ואז גם לא הבנתי למה מאשימים, ואחר כך לא הבנתי שילדיי נולדו ולקחתי אותם לקופת חולים חום או דלקת בגרון, שאלתי את הרופאה, מדוע אני חוזרת אליכם תמיד? כי אין לי את הזמן, יום שלם הולך לי להוציא תרופות, אין לי זמן, אני רוצה להיות יותר יעילה עם הילדים שלי, מול הילדים שלי, הם אמרו לי יש חיידקים בווירוסים. זאת אומרת, הדבורה הקטנה והצעירה עשתה אחד ועוד אחד. המשפחה שומרי אמונים, וברוך השם כל מי שהכרתי, זה הגורל וזה המזל. גם היום יש הרבה אנשים שאומרים את זה. אוקיי, רגע תקף, השם יש לו זמן, הוא המורה הכי נפלא של חיי, אוקיי. וכמובן הביא לי את שליח אמת, מר בן אורי יצחק לחיים שלי, תקף אני אגיע אליו. אוקיי. אז הרופאים אומרים לי חיידקים בווירוסים, עם הזמן מה שקרה לי לא היה לי זמן לאכול כמו שצריך, למרות שניסיתי הייתי ילדה בריאה, עם הגנים הטובים, לאט לאט שלא היה לי זמן, כמו כולם, קודם כל הייתה לי נטייה למתוק, והמתוק שלי זה היה לאפות עוגות, כוס קפה, למדתי בארץ, עוגות, בתור מזכירה אני החבאתי את הידיים, ציפורניים שלי, כי לאט לאט התחילו פטריות. וואו, פטריות. כן, מאוד כאבה לי, וגם התביישתי להציג את היד לי. וואו. ללחוץ יד, התביישתי תמיד, שמתי את היד. פטריות, זה קיצוני. כן, לא? זה נהיה לי, כאילו, עם כוס קפה ועוגיות, כמובן, שבקושי מצאתי את הזמן לאכול, וגם מה שאכלתי, כמובן, זה לא היה ערכי בכלל, אבל זה הרגיע כאילו את הרצון של המתיקות, הרגיע בחיצוני. ואז הופיעו פטריות. הופיעו פטריות, ולפני הפטריות התחילי כל מיני סימנים, שר נושר, שיניים שמתקלקלות, ומחשבות שליליות. זה מאוד מעניין החלק הזה, אנחנו נתמקד בעוד מעט, אוקיי? איזה מחשבות שליליות? בואי ניכנס לזה קצת. אם לפני כן הייתי ילדה שמחה, אדם שמח, אחר כך התחלתי כאלה חלומות מפחידים, וכשהייתי הולכת ברחוב, או שלקחתי את הילדים לים, תמיד חשבתי בכביש, אולי יהיה תאונה, אולי יקרה משהו. חרדתית יותר. הפכתי להיות חרדתית שלא הייתי בכלל. את לא הראשונה שאמרת לי את זה דרך אגב, מישהי שגם עברה להיות באורח חיים המיוחד הזה, היא אמרה שאחד הדברים הכי גדולים שהיא קיבלה, זה שהייתה בן אדם מאוד פסימי, והפכה להיות אדם מאוד אופטימי, מלאת אנרגיה ושמחת חיים, וזאת הייתה דרך אגב הסיבה העיקרית, למה החלטתי לשבור את הכל ולהגיד אוקיי, אני מתחיל גם את האורח חיים הזה, אז גם אני חלק מהקהילה הקטנה, כן. אז היה לך את כל המחלות האלה, את כל המחשבות השליליות, פטריות. ואנמיה, בנוסף. האמת שאכילה לבשר לא הייתה לי כל כך משיכה. אני זוכרת שאמא הייתה מכריחה אותי. הייתה לי יותר משיכה לפירות, אני טיפסתי על העצים בגיאורגיה. איזה כיף, איזה כיף, בא לי גם, נו. אוקיי, אז כל המחלות האלה? כל המחלות האלה שהופיעו, והפטריה, אבל מה שהכריע שהשם נתן לי לבחור בדרך הזאת, זה היה אחרי 4 ילדים, רציתי עוד ילד, ובשביל הפטריות נתנו לי תרופות מסוכנות כנראה לכבד כל פעם, שלחו אותי לבדיקה דם, התרופה הזאת לא זוכרת את השם, אז נתנו לי, שתיתי 3 שנים, עם הרבה הפסקות, כי אין לי אהבה לתרופות, לעולם לא הייתה לי, ואמרתי, לא יכול להיות שאני תלויה בתרופות, ששתיתי את התרופות, ציפורניים נקיות יצאו, וכשהפסקתי לשתות, עוד פעם חזרו הפטריות. ושוב הלכתי לרופאים לשאול מדוע זה קורה. זה חוזר על עצמו, כי הרי התרופה למעשה צריכה, כאילו, זה מה שאנחנו חושבים, היא צריכה להפסיק את המחלה, אנחנו לא אמורים לחיות כל החיים יחד עם התרופה, זה כמו לחץ דם, שהיום אנשים בשביל לשמור על לחץ דם נמוך, לוקחים תרופה לכל החיים, זה לא מפסיק. אז את באמת שאלת והטלת ספק,
כן, למה אני נכון. ממשיכה לקחת את התרופה ותרופה וזה חוזר על עצמו? כן, שאלתי שאלות תמיד. איזה יופי. שאלתי שאלות, לא היו תשובות. גברת, זה מה יש, זה מה שאת צריכה לעשות, מעניין. ליטול את התרופות. ואז רציתי להביא עוד ילד, 4 ילדים, 2 בנים, 2 בנות, ברוך השם. רציתי עוד ילד, כי אני אוהבת ילדים. אנחנו 7 אחים בבית. הרגשתי שאני צריכה עוד ילד, ואז שיתפתי את הרופא משפחה, שלחה אותי, אני לא יודעת למי, ואז הוא אמר לי, אסור לך בתכלית להביא עוד ילד לעולם. אאוץ', למה? גברת, שתית תרופות מסוכנות, וואו. אם את רוצה לבחור שתהיה לך לידה שקטה, חס ושלום, זהו, זה מה יהיה לך, אם את נכנסת להיריון. לידה שקטה למי שלא מכיר, זה לידה אז גם אני לא הכרתי וגם שאלתי שאלות. כן, הוולד הוא בעצם נולד מת. אפשר להגיד את זה? חס ושלום, כן. נכון. אז הוא אומר לך שאין לך אופציה להביא עוד ילד, בגלל שהתרופות שנדעת כל החיים. תשכחי מזה. יש לך וואו. ילדים כבר, תשכחי מזה. אוף. אני זוכרת שאותו לילה, יש דבר כזה תיקון חצות, אצל שומרי אמונים, שבלילה מתפללים, ערים בלילה, חז"ל מדגישים שרוצים להגיע לתפילות, שהשם ישמע אותם ויחבר להם בחיים דברים טובים, כנס להם, מתפללים בלילה. לא ישנתי אותו לילה. אחרי שהרופא אמר לך את מה שהוא כן, אמר. ורק ביקשתי לדעת, ריבונו של עולם, אתה תגלה לי מה זה חולי ובריאות, ואתה תגלה לי מי קובע, אתה או הרופאים, אם יהיה לי עוד ילד או לא. ממש ככה בעקשנות, בדמעות, וככה זה היה, הרגשתי טוב עם זה. בבוקר הלכתי, הייתי מזכירה בחינוך עצמאי בצפון, ואז בהפסקה, המורה זהבה שווירץ, אני אזכיר אותה, הביאה לי ספר בנושא בריאות. על הספר היה כתוב, הדרך לבריאות ולאריכות ימים של דוקטור מיכאל גורן, רופא רוסי. הוא לא היה נראה כאילו כביכול שומר מצוות בחיצוני שלו בתמונה, אבל כל הספר שלקחתי הביתה לקרוא, היו פסוקים של חז"ל. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, נפש בריאה בגוף בריא, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו, וכו' וכו'. ואז הבנתי שהבריאות בידיים שלי, בבחירה. והנה נתתי לך טוב ורע, וצריך לשמור, לבחור בחיים. רגע, קיבלת את הספר הזה? בחיים, כן. שהוא בעצם מאוד דתי, בוא נגיד ככה, ספר שהוא יותר מחובר להלכה ולדת, נכון? לא, ספר, הרופא הדגיש חשיבות של בריאות טבעית, ובנוסף הוא מילא את הספר בפסוקים, היו הרבה פסוקים. הוא דיבר על שיטת ההיגיינה הטבעית ועל דברים מהסוג הזה? הוא לא בדיוק שיטת היגיינה טבעית, אבל רפואה, בריאות טבעית, כן. ומשם התפתח והתעורר משהו אצלך. היה לי סימן. וואו, איזה סימן מדהים, שיום למחרת, אחרי החלום הזה, אחרי הדיבור הזה? לא חיכיתי ליום למחרת, שראיתי שהבחירה בידיים שלי, ואחריות מוטלת עליי לבחור בחיים, לבחור בטוב. כי מבחינת התנ"ך גם, אני בת של רב, והיה לי חשוב הפסוקים האלה. זה מאוד מאוד עודד אותי, הלכתי הביתה, לא תאמין, לקחתי שקית פח גדולה, מכילה לכבודם של תעשייני מזון. למה מכילה? אין צורך במכילה. אוקיי. שמתי את כל הדברים הלא מיטיבים עם הבריאות שלנו. כמו מה? מה זרק? מה הדבר הראשון שזרק לשם? סוכר לבן, כן. אם היה לי קוקה קולה, ואם היה קפה כמובן, ומשחות, ואקמולים. בלי לשאול אף אחד. אקמולים, תרופות, הכל, לפח. ולפני כן, אם לא היה לי אקמול מוכן בבית, מהפחד שמה יהיה לבן שלי חום, לא הייתי ישנה. וואו. רגוע. אקמול כאילו זה היה לי, שמה יש לו משהו, אני לפחות אתן. זה הפחדים, אמא צעירה, חיתנו אותי מוקדם, אמרו לאבא שלי שיקחו אותי לצבא, אני כל כך רציתי להתגייס, להגן על המדינה, אז חיתנו אותי מוקדם. ברוך השם שחיתנו אותי, כי היום יש כל כך הרבה דילמות, יש לי הרבה תלמידות לא נשואים בגילאים מתקדמים. בכל אופן, השם זיכה אותי ב5 ילדים מופלאים,
ונפלאים שהגיע בהם כל רגע. זה הספוילר, נולד בסוף ילד נוסף. ממש, כן. איך זה הגיע? הספר הזה עשה מהפך, הוצאתי את הדברים הלא מטיבים עם הבריאות מהבית, ונכנסתי לעוד תפילה מול הבורא. ביקשתי ממנו, אבא, עכשיו אתה שולח אליי מורי דרך. גילית לי סוד, עכשיו מורי דרך. מורי דרך, יפה מאוד, בניסי ניסים. הכרתי את דוקטור רזון, ואת מר בן-אור יצחק, ובעיקר שני מורים האלה, מר בן-אור יצחק, דוקטור יוסף רזון, ליוו אותי עשרות שנים, עד יום מותם כמעט. אבל המוטיבציה העיקרית הייתה בגלל שרצית ילד נוסף, וידעת שאת לא יכולה להביא ילד נוסף עם כל התרופות שאת לוקחת באותו זמן. המוטיבציה הייתה לפני הכל, להיות ברשות עצמי מבחינה בריאותית, ולא להזדקק לטיפולים חיצוניים. זאת הייתה מוטיבציה, ורציתי שילדיי ונכדיי יגדלו, כמו שגדלתי, בטבע, בצמחים, ים, כאילו רציתי טבע. בוא נחזור שנייה על גיאורגיה. הסבתא וסבא שלך, היה להם מחלות, סכרת, לחץ דם, סרטנים למיניהם, הדודים. היום אני אגיד לך למה אני שואל את השאלה הזאת, כי היום זה כל כך שכיח, וזה כל כך ברור שמי שמזדקן, חייב כל הזמן שיהיה את התרופות, כל יום לקחת תרופות, או חייב כאילו, ולכולם יש איזשהו סכרת, לחץ דם, כל אחד מת מסרטן, מת מזה, כאילו זה מאוד מאוד שכיח, ואנחנו התרגלנו למצב הנוראי הזה. אז מה אני מסיים בשאלה הזאת, כשאני יודע קצת התשובה עליה, אני משער שבארצות שהן פחות מפותחות, ופחות מתועשות, ופחות מערביות, אין כל כך מחלות, אין שכיחות של מחלות. דרך אגב, אני אספר מהר מאוד על מחקר סין, ספר שאני ממש ממליץ עליו. יש לי בבית. את מכירה אותו גם? ברור. שאיזשהו דוקטור, אני לא זוכר את השם שלו, אבל בכל מקרה מה שראו, סין עשתה איזשהו מחקר ענקי, והיא רצתה לבדוק למה במקומות מסוימים בסין, בערים מסוימות יש כל כך שכיחות גבוהה של סרטן, סכרת וכל מיני מחלות למיניהם, ובאזורים אחרים אין את המחלות האלה, והם לא הבינו למה. ואז כשהם בדקו את זה, הם גילו למעשה שהאזורים האלה היו עניים, ולא הייתה להם גישה לבשר, או כפרים שפשוט לא היו אוכלים בשר, ואז זה אחד הסיבות למה, או לא אוכלים מוצרים מן החי, וזה הייתה אחת הסיבות למה אין להם את המחלות האלה. אבל בוא נחזור אלייך. אז את נולדת בגיאורגיה, ואני שאלתי אותך, היה לך איזשהו בסביבה שלך מישהו שהתמודד עם סרטן, סכרת? קודם כל עד גיל 13, 10, 12 זה גילאים שחוויתי רק שמחה וכולם שמחים, לא חוויתי תדר של מחלות, בארץ כן, אבל בגיאורגיה פחות. יכול להיות שהיה להם בגדול, אנשים היו שמחים יותר שם, והאוכל היה יותר אורגני, לא שלא אכלו בשר. וגבינות גם. גבינות, אבל הכינו את זה בבית, לחם אפו בטאבו בחצר. אוקיי. אז פה בארץ היה תדר הזה, קופת חולים, מסכנות, כל הזמן תרופות וואי, זה כל כך התרגלנו לזה. זה טרגדיה של האנושות. רגע, דיברת גם על תרופות פסיכיאטריות, את חושבת שזה גם קשור? אז אני רוצה לגלות כאן לציבור וגם לך, שדוקטור יוסף רזון, שהוא רופא מדיציני, רופא טבעוני, טיפל בסיפורים שלו, בהרבה אנשים עם תרופות פסיכיאטריות, באורח חיים בריא, ולנפש הוא שלח אותם לדבר ולצעוק בשדה, כמו ברסלברים שעושים את השמחה שלהם בחצר וברחוב, לשחרר ולשחרר ולשחרר, והוא אמר תמיד שדיכאון של הדור הזה זה נזלת של הנפש. נזלת של הנפש. שזה נגרם גם כן מאוכל? בין היתר? נזלת של הנפש נגרמת שאנחנו מדחיקים דברים ולא מאפשרים לנו הסביבה, שזה בושה לבכות או בושה להרים קול או בושה כל הזמן, כאילו להדחיק, שלא לצאת. וואי, זה חזק מאוד מה שאת אומרת עכשיו. זה נכון. כן, אז כן, עכשיו כמו נזלת, אנחנו דוחקים נזלת הופכת להיות ללחות, לשיעול, זה הופך להיות כל הזמן, טוב, עוד משהו קטנצ'יק, זה יהיה כך ברור. כשהרצפה נקייה, זה מה שגם דוקטור רזון אמר לי, או מים נקיים, ויש לנו פה רצפה לא נקייה ומים לא נקיים, איפה הולכים החיידקים הזבובים? למים המלוכלכים. למים המלוכלכים. כל הסיפור הזה של בריאות טבעית, מהמיצוי, מהניסיון של חיי, פשוט לדאוג שהדם שלנו יהיה נקי. אדם. אדם.
כי אדם משול להבדיל לרצפה. אם יש לי לכלוך ברצפה, דוגמה, במקום לנקות אותה, כי לא בא לי, וגם לא בא לי לראות לכלוך, אני רוצה לשים שטיח. השטיח ששמתי כיסה את הלכלוך. שטיח תרופה למעשה. נתרגם כבר, נבין, כן. כבר המבין יבין. כן. אז אותו דם הוא לימד אותי מכף רגל עד לראש. ואם יש לנו חסרים, או פסולת רגשית, ופיזית וגופנית, אפילו, הרבי ממזריץ' אומר, המגיד ממזריץ', חור קטן בגוף, חור גדול בנשמה. חור קטן בגוף, חור גדול בנשמה. מה זה אומר חור קטן בגוף? כשהגוף סובל, הנשמה עוד יותר סובלת. הנשמה האלוקית צריכה גוף נקי. ואנחנו צריכים להגיע למקום הזה שהגוף שלנו יהיה נקי. הרגשות שלנו יהיו מאוזנים. איך את מאזנת את הרגשות של הילדים שלך? מה את עושה? כי אנחנו יודעים היום שהדחקה זה באמת גורם חזק מאוד לבעיות נפשיות, לאתגרים נפשיים. אז איך שינית את זה במשפחה שלך? כאילו מה חשוב לך בקשר שלך עם הילדים או עם בעלך, עם בן הזוג? כי לגבי הילדים שלי, מה שעשיתי, וזה עבד, עד היום זה עובד, ברוך השם. פשוט אפשרתי להם מרחב ואהבתי אותם, כמו שהם. אפשרתי להם מרחב. מרחב חיים. בוא נספר רק שאת באה מאורך דתי, נכון? מי שלא הבין עדיין. כן. ואת אומרת שאפשרת להם מרחב, מה זה אומר? זאת אומרת, כשחשוב לי דוגמה שילמדו לשמור שבת, אז הייתי אומרת, בשבת לא עושים. משפט אחד רק. בשבת אנחנו, כך, זה מוקצה, זה מותר לנו ככה, וזה היה נשמע. מדוע זה היה נשמע? כי הילדים שלי קיבלו את מלוא מרחב בהרבה דברים. זאת אומרת, הלא זה היה מעט מאוד, והם כיבדו את זה. כמו למטה במדרגות שגרנו בחיפה, ניצולי שואה שהתגוררו. לאט לאט ירדנו, עלינו לאט לאט. לא להפריע לשכנים בצהריים. להוריד את הנעליים כשהם משחקים. או כשהם חזרו מהגן עייפים. המים, הבית צמא הולך למים. המים מתארים אותנו. אז לקחתי אותם ישר למקלחת, נתתי להם לשתות מים, למקלחת, קצת ישחקו, התרעננו. ואחר כך הם אכלו את האוכל, המזון המוגש. והיה הרמוניה בבית, מוזיקה נעימה בבית. ולתת להם בכללי הרבה מרחב לעשות מה שהם רוצים. בדיוק, לשחק. הלא היה ממש מעט, מעניין. הלא היה מעט בין אדם לחברו, ובין אדם למקום. אוקיי. החובות שלנו לבורא כל מי שנתן לנו נשימה. הבנתי. כי בראשית ברא אלוקים, זה מאוד יפה מדבר, כאן ממתאים. ברא זה נשים יהוד, זה בריא. יהוד, מבחינה רוחנית זה 10 הדברות. התנהגות של האנושות מול היוצר כל, מול הבורא כל, ו10 הכללים הבאתי פה. 10 הכללים של מה? זה אוויר נקי, זה מה שקשור לגוף. וואו, אוויר נקי בתל אביב, או בכלל בישראל, לא, זה... נשימות נכונות. מר בן אורי יצחק כל כך דגל ללמד נשימות. בנשימה. עשיתי על זה פרק. אנשים לא מודעים על זה כמה שנשימה דרך האף, כל כך חשובה. הוא לימד אותי דרך אף ורק... אני לא ידעתי את זה, אני גיליתי את זה רק באמת בשנה, שנתיים האחרונות, כמה זה חשוב. יש ספר שלם על זה שאני ממש ממליץ, ג'יימס משהו, אבל המלצתי עליו בפרק על נשימה. אבל רגע, אנחנו הולכים קצת... שנייה, כן. אני לא רוצה להפסיד זמן, כן. והזמן של כאן זה יקר וקדוש, להנצחת זכרו של מר בן אורי יצחק, ולעילוי נשמתו. שהשיחה הזאת, עכשיו אנחנו רק מדברים על מר בן אורי יצחק, יאללה. מה הוא עשה בחיים שלי. מצוין. מה הוא עשה בחיים שלי. אז רגע, אז בואי נחזור על הסיפור של הילד, החמישי. את רצית מאוד ילד, ואז התחלת לזרוק את כל הדברים לתוך השקית. ומורי דרך הדריכו אותי, ויצאתי לדרך אחרי חצי שנה. אבל בוא תספרי על אותו יום. הריתי. את עכשיו זורקת את כל הדברים לפח, האשפה, לשקית השחורה, זורקת את הסוכר, את הקולה, את כל מה שיש, ואת רוצה להביא עוד ילד, ומה את מחליטה לעשות? מורי דרך, ביקשתי שוב. איך הגעת ליצחק בן אורי? איך הגעתי למריץ? זה דוקטור רזון. הבנתי. אמר לי שיש לו חבר מאוד טוב. אבל הגעת באמת מהסיבה שרצית עוד ילד, נכון? רצית להפסיק עם התרופות. לא רק, רציתי לחיות חיים עם חירות. כי עבורי תרופות זה היה כלא, גם עבורי. וואו. זה היה לי כלא, כאילו אני תלויה, כל הזמן תלויה. כל יום, תרופה. כל פעם, או תרופה, או זה, או כל הזמן פוחדת מה יהיה מחר, אם יקרה משהו. זה לחיות מתוך אי שמחה בעולם. לא הייתי רגילה, בתור ילדות, הייתה לי ילדות ממש
יפה וטובה, והייתי ילדת חופש. רציתי להמשיך להיות ילדת חופש. במסגרת היהודית האמונית. אז בואי תגידי אז פתאום מה קורה? את זורקת את כל הדברים ואז את מתחילה לקנות רק אורגני, פירות וירקות, מה עושים? בהתחלה לא היה כל כך מהר להשיג אורגני, היו מגדלים יותר, דוקטור רזון אמר לי ללכת בשוק הערבי ולקחת משהו שלא נראה מאוד יפה, זה יותר אמין. כן, הרבה אנשים אמרו את זה. היום גם שם לא אמין, בטח שם עושים הרבה, לא יודעת מה עושים, לא משנה. אז לאט לאט. מה שהכי מרגש שהיה לי, שני המורים שלי, הם היו חברים בחסד עליון. הם היוו עבורי דוגמה ומופת, להיות אדם מכבד את הבורא ואת האדם. את עצמך. את האדם שבך ואת האדם השני. כאילו דבורה, דומעת קצת אפילו עכשיו, איזה מקסים. הם ממש שינו את החיים שלך. הולכת לבקר אותם, הייתי מביאה, פעם אחת אני לא אשכח, יש לי תמונות בבית, חבל שלא הבאתי, תמונות שהצטלמנו, הייתי מביאה ספר דוגמה למר בן אורי יצחק, נתמקד עליו כעת, הוא היה מחזיק את הספר ליד אשתו, הוא היה מקבל את פניי, מסתכל על הספר, עוצם עיניים, ואני פתאום רואה דמעות. הוא היה אומר, אני רוצה לתת לך יד, להודות לך, אבל אני לא מרשה לעצמי, כי אני יודע, שמירת נגיעה. זה רק להגיד לך את התודה. לרעייתו מרים, הוא אמר, היא החזירה אותי לחיים ילדותיים שלי, כי סבתא שלי הייתה חסידה, ותמיד החזיקה ספר תהילים. זה פעם ראשונה שכל כך התרגשתי, וכל פעם שהלכתי לבקר אותו עם הבן שלי נתנאל, שהוא מאוד התייחס אליו בכבוד, ועודד אותי לגדל אותו בדרך הבריאה, הייתי מביאה לו לפעמים טניה או איזה ספר תנכי, הוא היה יושב, מתייחד עם עצמו. אני יושבת מאופנתת על ההתנהגות שלו. ברעדה כזה, אני אשמור על הספר ואני אקרא בו. ככה הוא היה אומר לי. זה הזכיר לו את סבתא שלו? כן, כן. הוא בא מאירופה, אני לא יודע בדיוק מאיפה. כן, פולין. פולין, אז אני משער שגם המשפחה שלו כולה נספתה בשואה. נכון, והוא גם היה איש תנ"ך, כי הוא לימד גם תנ"ך נראה לי בסוכנות היהודית שלחה אותו לארצות הברית. נכון. דבורה, אני רוצה לשאול אותך, עכשיו מי שמאזין לפרק, יש לך סיפור מדהים, את עברת מאורח חיים מערבי לאורח חיים לפי שיטת ההיגיינה הטבעית, אני גם כן... לפי שיטת הבריאות הטבעית. נכון, בריאות הטבעית, אני גם בשיטה הזאת אני חייב לשתף, אני גם עושה צומות לסירוגין שאני ממש ממליץ, אנחנו נדבר על זה קצת אם יהיה זמן, אבל כרגע, עם איזה מסר, מה המסר הכי גדול שאת רוצה שמי שמאזין כרגע יצא איתו? מה הבשורה הגדולה? כי אנשים, את יודעת, חיים את החיים שלהם, יש להם את העבודה, את הילדים, אין להם עכשיו הם לא מבינים בכלל, למה אני עכשיו לשנות את כל, ויש לי חברים שאני יוצא איתם, שותה איתם אלכוהול והכל, מאוד קשה עכשיו לחשוב איך לשנות את החיים. אני יודע שרוב האנשים שעושים את השינוי הזה, זה בגלל שהיה להם איזה שהם מחלות, בעיות בדרכי עיכול, השמנה, מלחמה עם אוכל כל הזמן, אני יודע אני מאמין שיש איזושהי אמת, דרך אגב, אני ממליץ גם, לפני שכל אחד עושה איזשהו שינוי או משהו, אז תתייעצו עם איזשהו רופא שאתם סומכים עליו, וכן, זה באמת להבין את העניין, אבל לאן אני חוזר? עם איזה מסר את רוצה שהם יצאו? מה חשוב לך? שהם ידעו. החיים שלנו ניתנו במתנה. זה לא אומר שזה מובן מאליו. ואנחנו יכולים להתעלל ולעשות מה בא לי, או איך בא לי. אין בא לי כשמדובר באחריות לשמור בריאות, לשמור חיים, שהוא פיקדון, ולא המצאנו את עצמנו. ניתנה לנו במתת חס, במתנת חינם, מהבורא כל יצורי נפש ממנו. איך אפשר להתייחס לחיים, ליהלום הזה, בהפך מרגישות? אז איך מתייחסים, איך אנחנו יודעים, איך מתייחסים לחיים שלנו, מי מלמד אותנו, איך אנחנו לומדים להתייחס לחיים. אז יש, לא. רבי עקיבא אומר לנו, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. מה זה כמוך? אם אנחנו לא יודעים כמוך, איך אנחנו יודעים לאהוב את הזולת?
כמוך לא ממקום אגואיסטי, חלילה. כמוך זה לכבד את היצירה הנפלאה והמופלאה, שהיא נקראת גוף האדם. שהנשמה הקדושה שוכנת בה. שהנשמה היהודה הזה שאמרנו צריכה את המזון שלה. והגוף צריך את המזון שלו כשאנחנו. יש אמרת חז"ל, כשיהודי עושה מה שמוטל עליו היום, לא יראה מה ילד מחר. אנחנו אמורים לדאוג הן לנשמה. לא הולך ביחד סרטים מפחידים לילדים קטנים ולרוץ לקנות מזון אורגני ולהשתגע. הנפש מאוד חשוב לשמור עליו. דיבור נעים בבית, שיחה אוהבת, שיחה מחבקת בין הסביבה. תמיד המורים שלי לימדו אותי כשיש טלפונים שהיו התנגדו לדרך שבו השם שם אותי הרבה מתנגדים בבית ובסביבה, אמרו לי להחזיק את הטלפון בחיוך, להגיד להם תודה, להניח את השרפורט כמה דקות, בכדי שהרעילות של ההלקאות האלה מהסוג הזה האוהבת לא יחדור ולא ישפיע לנפש, ללב, כראה זה כל חת. אז מה שהשם מזכה אותי עד היום, לא משעמם בכלל. הגוף האנושי הזה והנשמה האלוקית שאנחנו נושאים בתוכה, זה הם החיים שלי, הם הדרך לחיים האמיתיים, הנצחיים. איך בחב"ד אומרים לברך, לא, היום לא מברכים עד 120, חיים נצחיים. אנחנו רוצים לחיות את הנצח, את הטוב, בעולם הזה כאן, בעולם המאותגר שלנו, והכל מתחיל מבשרי אחזה אלוקה. ככה יש לנו באחרית הימים, שהגוף הבשר, המדרגה שלו תגיע למדרגה של הנשמה מבחינה רוחנית. ואנחנו לא יכולים לעשות את זה אם נאכל סטייקים כל יום. ושווארמות. במשפחה שלך אף אחד לא נוגע בבשר? ילדיי, נתנאל תמיד היה שואל אותי, הבן הצעיר, אמא, למה במקרר שלנו אין אוכל כמו אצל הדודים והדודות וכולי? הייתי אומרת לילדים שלי, כשתגדלו בעזרת השם ויהיה לכם בית משלכם, בחירתכם בידכם להכניס. בבית אמא בוחרת מה נכון להכניס. ובעלך תמך בך? הוא היה מאוד נגד. הוא חשב שאשתו רוצה להיות אנורקסית. הזיק את כל העולם נגד דבורה. והבורא היה איתי. זה מאוד מעניין שמגיל קטן הפך אותי להיות הבת הקטנה או החברה, הכל. אז זה החזקתי, כאילו העקשנות, מזל גדי. אחים שלי אומרים לי שאני עקשנית. עקשנית. אבל זה כאילו... העקשנות הזאת היא בדרך האמיתית שהאמנתי, פעם ראשונה תפוח שאכלתי אחרי שלמדתי, היגיינה טבעית, בריאות טבעית, שהטעמתי את הטעם, אמרתי וואי, בלילות הייתי כמה כותבת מוזות, היו באים לי מחשבות, חיבור גוף הנפש, כן. זה מה שזה עשה לי התפוח הזה, שלפני כן אכלתי באמצע אוכל, בהיסח דעת, פה לומדים הרבה כללים, יש פה הלכות בריאות, אי אפשר בשיחה אחת ללמד, הלכות בריאות מאוד מאוד חשובות, יש לי לא מעט תלמידים, כמו שלומדים דף יומי גמרא, לוקחים את הספר של מר בן אורי יצחק, תזונת האדם ובריאותו, יחד עם נשותיהם ומשננים, כל יום איזשהו משהו, בשביל ליישם אותם. זה הלכות בריאות, זה תורה קדושה, והמורים שלי זיכו, הם צדיקים. כן. אני אומרת לך, הם ישרים, ביניהם אהבת אמת, שאחד לא יכל לטפל, או לא, היו שולחים אחד לשני. וואו. הפשטות והצניעות, זה היה נר לרגלם. אז רגע, אז קודם כל, הלקח, המסר החשוב שלך, לכל מי שמאזין, זה תכבדו את הגוף שלכם, תכבדו אותו, אל תזלזלו בו, קיבלתם מתנה את החיים האלה, אל תזלזלו, ואני ממש מאמין בזה, אני ממש מרגיש, כשאני מסתכל על אנשים, לא מתוך אגו, לא מתוך, אני באמת, אני מרגיש עליי, את יודעת מה, אני אספר עליי, כשאני אוכל משהו שאני יודע שהוא לא בריא לי, אני מרגיש שאני מזלזל בגוף שלי, כשאני אוכל יותר מדי, אני מרגיש שאני מזלזל בגוף שלי. אז זה המסר החשוב, תכבדו את הגוף שלכם, אבל כן. יותר מזה, לכל שומרי אמונים, כולנו שומרי אמונים, יש לנו מצוות בין אדם למקום, מצוות לבן אדם לחברו,
אבל כולנו עוסקים במצוות. היותר חשוב, בסעודות המצווה, בכל מצב של מסיבות, לכבד את רצון השם. שמירת בריאות צו אלוקי ממדרגה ראשונה. בורא יתברך רוצה עבורנו את הכי טוב. הוא לא בכוונה מעניש ולא כלום. הוא פשוט מחכה ומחכה, נותן סימן, עוד סימן של חולי. החולי זה סימן חיצוני, זה רמזור אדום, בכדי שנתעורר. שנבין שאין לנו שום זכות לעשות פשע לחיים, שניתנו לנו במתנה. פשוט מאוד. אין לנו זכות. החיים שלנו זה דבר נעלה. אנחנו צריכים להחזיר אותה שלמים. לא צריכים עם חצי גוף לחזור. אני אגיד לך מה, את אומרת דברים כל כך חשובים. אני כמעט כל מי שאני מכיר סביבי, אז יש להם איזשהם בעיות בדרכי העיכול, או עודף משקל, מחלות. זה סימנים. סימנים, כל כך הרבה סימנים. שהבורא אומר להם, תעצרו. כן, אנשים לא מבינים את זה, אבל אני אגיד לך מה, דבור, אנחנו מדברים פה על נושא ענקי, ואני רוצה לתמצת את זה, כי אחד הדברים הכי גדולים שאני רוצה שמי שמאזין יצא איתו, זה אם אתם מתמודדים עם עודף משקל, או אם אתם מתמודדים עם בעיות בדרכי העיכול, מחלות פרקים למיניהם, כמו שיצחק בן אורי סבל, מדלקת פרקים, נכון? לגמרי, הוא ישב על כיסא גלגלים. וואו. ברוך השם, הוא הפך להיות ספורטאי וגם מעביר. ובאמת, אתה קורא את הספר שלו ואתה מרגיש אמת שם, הוא לא מסתיר כלום, והוא מבקר את כל העולם ואשתו, ויש לו הרבה מה להגיד, ומאוד התחברתי לספר שלו, ואנחנו מדברים על הספר שלו היום, אבל מה שאני רוצה שהרבה אנשים סובלים מדלקות ומדברים, ואני חושב שבאמת יש קשר בין המזון שאנחנו אוכלים, לבין מה שקורה לנו. אפשר לקחת את זה גם לנפש. ביחד, תודה. כן, אבל אני חושב שגם על הנפש משפיעים דברים אחרים, אובדן, משבר, פרידה. לגמרי. אז רגע, אז בוא נגיד בכלל מה זה שיטת ההיגיינה הטבעית, מה זה אומר? למי שמאזין, מה זה אומר? מה אני צריך להימנע ומה אני יכול כן לאכול, או מה כדאי לי לאכול? קודם כל בואו נתחיל מזה שאין שום שיטה בעולם, יש רק שיטה אחת שהבורא יתברך מבקש מאיתנו. בניי עולם שלם נתתי לכם, אל תקלקלו אחריי. הוא מבקש ונשמרתם מאוד. וכל מי שחידש והביא את התורה של השם יתברך לשמור על הבריאות, יבורכו. אם אין גויים, אם אין יהודים. זאת תורה חשובה וצריך ללמוד אותה. אז מה התורה? התורה יהיו מזונותיך תרופותיך. זה אומר, הגוף צריך תוצרת אדמה. זה מזון היותר טבעי שנועד עבורו. בגן עדן האדם הראשון הצטווה לאכול, ולא היינו אמורים לגעת בבשר, עד לירידת הדורות בזמן הנוח. וגם באכילת בשר. הבן הבכור שלי בנימין חיים הסביר לי, אמא, לא כולם יכולים להוציא את הניצוצות, לא כולם יכולים להכיל את העוצמה של הבשר. גם מבחינת העיכול, כשבהיגיינה הטבעית לימדו אותי 6 שעות לחכות אחרי הבשר, אם רוצים לאכול פרי, מבחינת ההלכה היהודית, צריך לחכות 6 שעות אחרי שאוכלים בשר, אם רוצים לאכול דברי חלב, כדוגמה. נכון, מעניין. זה הכל מתחבר. הכל מתחבר. כשהייתי קטן באמת הייתי, עכשיו אני לא צריך, אני לא אוכל בשר, אבל הייתי מחכה 6 שעות, מאלה שמחכים 6 שעות, אבל שזה מצחיק אותי עכשיו לחשוב על זה, אבל כן, זה היה 6 שעות, וזה פעם ראשונה שאני מבין את האנלוגיה הזאת, את חושבת שכבר אז ידעו שצריך לתת זמן. מישהו שאל אותנו משהו, שהוציא אותנו לאוויר העולם, מה זה כבר ידעו? הכל ידוע. הכל ידוע. מבראשית, הכל ידוע. בוא נדבר על זה באמת, למה בני האדם, העיכול של בשר דורש כל כך הרבה, אנחנו לא אמורים, המעיים שלנו כל כך ארוכים, אצל הריות ואצל חיות טורפים, ואצל טורפים אחרים, המעיים שלהם קצר מאוד, נכון? נכון. ובגלל זה גם אין להם הרעלות קיבה כל כך, כי גם בשר שהוא מקולקל הוא עובר מהר, זה טבעי להם לאכול בשר. נפלט מהר. אנחנו לא אמורים לאכול בשר, אין לנו ציפורניים ואין לנו שיניים כמו אצל האריות, אז ההיגיינה הטבעית היא אומרת כמה שיותר דברים מהאדמה, נכון? ובעיקר פירות. כי מאפר נוצרנו? ולאפר נשוב, כן? לגמרי. אבל שנייה, פירות. אז מה זה אומר? פירות זה תוצרת שלי מהאדמה. בואי תגידי לי, מה היום אצלך, היום של דבורה, מה את אוכלת בבוקר?
חומרי ניקוי של כולנו, כי אנחנו צריכים לתחזק את הבריאות, לעשות ספונג'ה כל יום, זה מים. תכולה רבה של מים, יש לנו מקום ראשון בפירות חיים, מקום שני בירקות חיים. שאר המזונות, בין אם זה קטניות, גנים, אגוזים מכל סוגיהם וכולי, ביצים, בשר, דגים, הם נקראים מזון מרוכז. אם בעיה, יש לי איזשהו סיבה לתחזק ולשקם את הבריאות שלי, לאן הולכים? הווי צמא הולך למים, ככה חז"ל אומרים לנו, כשהנשמה או נפש דאובה הולך לבורא עולם, אבל כשהגוף באותו מידה, כשהגוף דאון, לאן הוא הולך? לשטוף את עצמו במים. אז יש לנו את התוכניות של צומות קצרים, אני בעד צומות קצרים, בעיקר צומות ארוכים מי שצריך להצלת חיים, אבל יש לנו את האכילה של פירות וירקות חיים. זה בעיקר התזונה שלך. הרבי יובל אשרוב הרבה מדבר על זה. אז רגע, אז בואי תספרי לי דבורה, בואי תספרי לי מה את אוכלת, למשל ארוחת טיפיקל, ארוחת צהריים, ארוחת בוקר את אוכלת? אני לא, כן? תלוי באיזה שעה סיימתי את הארוחת ערב. אם סיימתי ארוחת ערב ב8, אני יכולה לפתוח את הארוחת בוקר שלי, 12, ב1, ב2. הבנתי, ומה ארוחת הצהריים שלך, בוקר, צהריים? אנחנו מתחילים מהקל אל הכבד, גם הרמב"ם אומר את זה, מהקל זה אומר, מה מזון הכי קל לעיכול? פירות. אני שואלת, פירות חיים. אבטיחים, בעיקר מלון. פירות העונה. אחר כך, אם אנחנו אוכלים ארוחה או שניים פירות חיים, אחר כך עוברים לירקות חיים. אוקיי. סלט. מחברים איתו. מי שלא ככה בבריאות טבעית לגמרי, יכול לחבר איתו ביצים, 2 ביצים דוגמה, או יכול לחבר... אמרת ביצים? כן, מי שאוהב ביצים. הבנתי. את אוכלת ביצים? אם אני מתגעגעת, אני יכולה לאכול ביצה 2, אבל רכה. ואורגנית. אנחנו אומרים פה דברים מאוד חשובים, כי אני אגיד לך מה, בדיוק באותה שנייה שאנשים שומעים את זה, והם מבינים על מה אנחנו מדברים, אתה מבקש ממני עכשיו לאכול רק פירות וירקות חיים, אז אני אומר לא, אין צורך להזדהות עם השיטה ב100%, כמו שאת לא, אני לא חושב שאנחנו צריכים להזדהות כל כך הרבה עם משהו ever, כי ברגע שאנחנו מזדהים יותר מדי, זה מקום לסבל מיותר. אני אומר, תעשו מה שנוח לכם. דרך אגב, אם אנשים עכשיו טוב להם עם הבשר שלהם והביצים שלהם, אנחנו לא מפריעים לאף אחד. אנחנו לא מפריעים לאף אחד, בדיוק, אני רק אומר שכל כך הרבה עודף משקל ובעיות ודלקות ומחלות, שבגלל זה רציתי לעשות את הפרק היום. עכשיו, אני רציתי לשאול אותך באמת מה זה אומר. הוא גם בספר ממליץ, כי הוא בספר אומר גם כן, אני מבין את זה, אני מבין שאנשים קשה להם עכשיו לעבור לתזונה ההיגיינה הטבעית, כמו שאני חושב, פירות וירקות חיים, שדרך אגב זה מה שאני משתדל ברוב הזמן לעשות, אבל אני מבין את זה שזה לא קל, ואני מבין את מי שמאזין שאומר, מה, איפה בכלל, איך אני מגיע, מבין את זה, אני עשיתי את זה בתקופת הקורונה, שזה הכי קל, כי אין עם מי לדבר, אתה לבד עם עצמך, ואף אחד לא, יישר כוח. וזהו בדיוק, וזה היה הזמן הכי טוב לעשות את זה, כי לא הייתי, אני לא חושב שאם הייתי בזוגיות באותו זמן, או שהייתי עם משפחה, הייתי בכלל נכנס לזה, אני אגיד את האמת, היה לי את התנאים, אבל למי שחולה, ודרך אגב יש לו בעיות, דרכי עיכול או כל מיני כאלה, דלקות, והוא סובל מעודף משקל או דברים אחרים, אז יהיה לו הרבה יותר קל להיכנס לגישה הזאת, ואני אגיד לך מה, אני חושב שהרבה... גם אז זה ספק. גם אז זה ספק. אני חושב שהרבה אנשים נלחמים היום עם המשקל שלהם, כל הזמן אוכלים ומרזים ומנסים, ופה באמת אין מאמץ אני מרגיש, אין מאמץ. וגם, את יודעת מה, היה לנו איזשהו, אני חייב לספר את הסיפור הזה, הייתי באיזשהו טיול, ושאלו אותנו איזושהי שאלה כזאת במעגל כזה, אם זה היום האחרון שלכם בחיים, מה אתם עושים? מה אתם עושים? יש לכם 24 שעות, מה הדבר שאתם עושים? אז פתאום כל אחד מדבר, פתאום זה מדבר, אני יטוס לפה, אני אעשה ככה, והיו כמה שאמרו, אני אוכל עכשיו 20 פיצות, לא אכפת לי מהמשקל, אוכל המבורגרים, וכשהגיעו אליי, לא חשבתי לשנייה להגיד המבורגר, או פיצה, או גלידה, אני לא צריך את הדברים האלה, אני אגיד לך למה, ואני אכלתי הכל אכלתי, כל החיים שלי, אף אחד לא יספר לי, כאילו כולם אומרים, איך אתה יכול להגיד פירות וירקות, יש דברים כל כך הרבה טעמים, אז שאני אכלתי הכל בחיים, אני יודע, אני מרגיש, ועכשיו אני אוכל הרבה יותר פירות, והרבה יותר מגוון, ואני מבין שאין, וזה משהו שאני מאמין בו, אין טבח יותר טוב מהטבע. שף יותר טוב מהטבע. הפירות שאתם אוכלים, מי ברא את הטבע? שהם בעונה, אין קיווי בשל, או כל מיני דברים כאלה, אני לא יכול להגיד בכלל, הייתי טועם פירות, וזה כל פעם משתנה הטעם, כי כל פעם, אתה יודע, זה עונה, זה,
ופתאום אתה תואם את זה, וזה כל כך טעים, ואין הגבלה גם. אין דבר כזה להגיד, אתה יודע, אתה אוכל למשל סנדוויץ' או משהו, בא לך עוד. אין דבר כזה, כאילו עם פירות וירקות אתה יכול לאכול כמה שאתה רוצה, והגוף לבד, וזה מה שמקסים, הגוף לבד יגיד לך, סטופ. כשזה אוכל מעובד, מלח, לא משנה מה, מתועש, הגוף לא יודע, זה סוכר, זה מלח, אתה מבלבל אותו, הוא לא יודע. אז איזשהו נאום קטן שרציתי להגיד, אבל אז כן הסברנו קצת על היגיינה טבעית, והוא אומר, כאילו, הדבר הכי טוב זה פירות, אחרי זה ירקות, ואם אתם צריכים, אז כמובן אפשר לעדות, כאילו ירקות וקטניות, כאילו הוא משאיר את זה ממש טיפה. אני באמת מניסיון אני אומר שכאילו אוכל שהוא מבושל, קטניות, דגנים, כל מיני כאלה, זה אוכל שגורם להשמנה, להפרזה. אנחנו אוכלים יותר מדי, כי תחשבי על זה גם, הוא אומר את זה גם בספר. גזר מבושל, שאתה מבשל גזר מבושל, אתה יכול לאכול קילו בקלות. גזר חי, אתה יכול לאכול מקסימום כמה גזרים, אתה לא יכול לאכול עכשיו מלא. הגוף לא ייתן לך, אתה לא עושה את זה, לוקח לך זמן. זה למה בטבע גם אין כל כך הרבה בעלי חיים שהם בטבע באמת הם לא שמנים, כי הגוף לבד שומר על משקל תקין, הוא יודע לבסט את עצמו כשזה אוכל מתועש והכל. ודרך אגב כלבים וחתולים שגרים היום שהם בבתים, הם עכשיו מקבלים גם את המחלות של בני אדם, כי מאכילים אותם באוכל שהוא מתועש ובכל מיני מאכלים כאלה למיניהם. אז עכשיו הנה דיברתי הרבה. אז אני מאוד שמחה שאתה מדבר, אתה בחור צעיר, איך נתנאל שלי אומר לי, אמא עד 36 שנה בתחום הזה, אבל אני רוצה לראות משהו מחקרי, שאת מדברת בשם המחקר. הוא למד מדעי מחשב, יש צוות, בחור רציני, אם צריך מחקר. יש מחקרים המון. רגע, תרם אמרתי לו, בני היקר, אתה המחקר הכי של החיים של אמא שלך. אתה המחקר? אתה המחקר. אתה באת לעולם, כי הבורא החליט שתבוא. זה החמישי? זה החמישי? כן, כן, למרות, נתנאל קראנו לו לכן. וואו. למרות, אתה המחקר. למרות שהרופאים יכלו להפחיד את אמא שלך והכל. וואו. בעצם על זה שלא ויתרת, אני חושב על זה עכשיו. לא, זה אבא שלי דאג למעלה. כשאני אדבר עכשיו ברגע זה, ואעביר את המסר, שהחיים הם קדושים, ויש לנו ללמוד איך לתחזק אותם. ולאלה שסובלים ממחלות, כדאי להם לקחת מלווה, כדאי להם, יש מלא ברוך השם, מלא מטפלי בריאות טבעית, דוקטור גיל שחר, הרב יובל אשרוב, הכוכב של היום, ברוך השם, דוקטור אשחר שהוא לא בארץ. מה הדבר הכי חשוב שהיית ממליצה לאלה שזה מסקרן אותם? זה מסקרן, בא לי קצת להוריד במשקל, בא לי קצת להפסיק אולי עם המזון מן החי, גם מבחינה בריאותית, גם מבחינה של האקלים וכל מה שקורה באקלים. ומה הדבר הקטן, הצעד הבא הקטן שאפשר לעשות? לאנשים שרוצים להוריד משקל, הייתי ממליצה בחום, כשהם אוכלים את הפירות, לאכול בלעיסה. פחות שיכינו לעצמם שקים, כי הלעיסה... וואי, אני ממש מתחבר לטיפ הזה. הלעיסה, עם הלעיסה יותר סובים, וגם הלעיסה מעוררת אנזימי עיכול, האוכל מתעכל. כל דבר, פרי, ירק, או דברים שהם אוהבים, שילמדו ולא יכולים לוותר על בשר או ביצה או משהו, שיגידו לעצמם פעמיים בשבוע, ויבחרו לפי צירופים אז הנכונים. זאת אומרת, במקום לאכול את הבשר או עוף או דג עם מזון עמילני, כמו אורז ותפוח אדמה, או לחם, יבחרו לאכול ליד זה סלט גדול, או אפילו ירקות מעודים פחות עמילניים, כמו כרובית, ברוקולי, גזר, דלת, הם פחות עמילניים. ותפוח אדמה ובטטה זה מאוד עמילני. תפוח אדמה יותר, כן. כן. אורז ותפוח אדמה. זה טיפ מאוד טוב דרך אגב, הוא אומר את זה הרבה, גם כן לגבי מי שרוצה עדיין לאכול בשר, אז תאכלו את זה מירקות, הוא אומר את זה, אל תאכלו את זה עם המילנים, כי זה גורם לגזים, נפיחות וציצה. ואנשים שיש להם בעיות מעיים, שזה הרבה היום. מה זה בעיות מעיים? סיפורי מעיים זה דלקתיות וקרון כאילו שהם הולכים לשירותים ולא כיף להם בשירותים. אולקוס, כן. בלשון המעטה, כן. כן, זה גם קשור לנפש, למתחים שיש לנו היום. הכל קשור. וכן הייתי ממליצה, במקום לאכול את הסיבים, שזה מגרה את המקום,
הכל לקבל במיץ, אינפוזיית מיצים, זה החלום שלי, שבבתי רפואה יחלקו אינפוזיה של מיצים נקיים, מתוצרת אדמה. הרבה חלומות יש בחיים שלי, 36 שנה. תמיד שאמרתי למורים שלי, מדוע אתם לא עושים עוד דברים? תראי איך הילדים שלי כבר לא בקופת חולים, לאבא שלהם אין כבר צרבות, תעשו משהו לעם ישראל, תראי קופת חולים. לאבא של הילדים שלך הפסיקו הצרבות? כן, כן. בגלל שהוא הפסיק עם מה? כן, כן. הוא היה נגד, אחר כך הוא התחיל לעשות טלפונים למשפחה, דבורה צדקה, הילדים לא חולים, ואני גם מרגישה הרבה יותר טוב. לא ביקשתי שהוא יספר, הוא ככה דיבר, סיפרו לי. אז מה שעכשיו דיברתי, המורים שלי אמרו לי, דבורה, אנחנו עובדים בפינה הפרטית שלנו. יבוא יום, חלומות שיש לך, שזה יהיה רבבות, כלל רבבות, יבוא יום זה יהיה. זה יהיה. ותמיד אמרו לי, את תהיי מטפלת גדולה. וכל הזמן התנגדתי למשפט הזה, אמרתי להם, זה לא הסיבה. אני רק רציתי ללמוד את הבריאות טבעית, בשביל החיים שלי וחיים של המשפחה. מה הם אמרו לי? דבורה, יבוא יום, כשתראי שאת מרגישה טוב, ואת לא נזקקת לטיפולים, יבוא יום, את תרוצי לעזור לישראל, שתראי שסובלים מסביב, את לא תשבי בחיבוק ידיים. זה מה שקורה היום. אז יופי, ובאים אליך גם מטופלים עם דלקות פרקים? אנחנו לא קוראים מחלות, אנחנו לא אומרים מחלות. אוקיי. אנחנו אומרים, יש, כמו שיש בריאות אחת, יש מחלה אחת והיא נקראת פסולת מוגברת בגוף. רקמות מזוהמות, זה הכל. כל מחלה, אבל במינון זהו אחר. כן עוצמת החושך, כך עוצמת האור. אם בא לי בן אדם עם דלקות ריאות או עם מצב כרוני, אז הולכים לצד השני. זאת אומרת, לא הולכים איתו לאט, קודם תוריד עכשיו. כשיש מקום להצלת נפש בישראל, פיקוח נפש דוחה אפילו את השבת. אז אנחנו נותנים לו בחירה לבן אדם. האם אתה מעוניין שהמצב הזה יעבור ממך יותר מהר או פחות מהר? אם הוא בוחר, די, אין לי חיים, אז בבקשה, בוא נלך לעשות ספונג'ה לגוף שלך. כן, ספונג'ה לגוף. כן, כן, לנקות את הרצפת החיים שלנו, אדם, מתחילים מאלף. אני אגיד לך מה, אנחנו אומרים את הדברים האלה ואני מאמין בהם, אבל יש אנשים שיהיה להם קשה מאוד, אני מבין את זה גם, אני מבין את זה, הם מכורים לאלכוהול, מכורים למלח, מכורים לקפה, מכורים למזון מבושל, מכורים לפחמימות גם. אני מתכוון אצל אלירן דה מאיו, שמאוד מאוד מוכירה את העבודה שלו בצפון, הולכים אנשים, והוא מתאים לכל אחד לפי מצב, כי יש לו אפשרות, איזה תזונה לתת להם, והכל תוצרת חקלאית אורגנית במקום. יש לנו מקומות, אסף אלזרה, שמת הרב יובל אשרו, בצפון. אתה יודע כמה עבודת קודש האדם הזה עושה. הרב יובל אשרו עם ההרצאות שלו. כן, שמעתי על זה גם. אנחנו כולנו דרוכים לחנך את הציבור, ממה שאנחנו יודעים ללמד אותם, וזה נר מדליק עוד נר. אני חושב על המגזר שלך, החרדי, נכון? שלנו. שלנו. של כולנו. כן, אבל המגזר החרדי, כן? כן. אני חרדה לבורא עולם. לבורא עולם. אני רק אומר שנראה לי שהרבה יותר קשה שם אפילו להכתיר את הדברים האלה, לא? אפילו עם יין, תחשבי איך אומרים? בואי תגידי לי. יין ישמח לבב אנוש. כן. כן. תאמין לי, גם עם היין, גם עם הסעודות מצווה, אפשר לשפר את איכות החיים, גם לשקם חולי, כי יש שם שכל ישר. ברגע שאומרים להם שעבודת השם, פעם אחת הרציתי ל500 בנות באלעד, ולקחתי פירות וירקות והרמתי כל דבר, לברך על התפוח העץ, זה עבודת השם, וכולם צעקו אחריי, שאגו. כשיבינו שסעודות מצווה לא צריכים לרומם את האדם, כמו דברי תורה באותו מידה, במזון שלא מיטיב עם הבריאות שלנו, יכולה להוריד אותנו למטה, זה יתפס. כמה חשיבות יש לאכילה רוחנית, אכילה שבאה לחנך אותנו, שהמזון שאנחנו מכניסים לפה ומברכים עליה, שהיא תהיה מוצדקת הברכה. כי מאוד קשה לי מחשבה שעל כל מזון, אני לא מזכירה שמות של תעשיינים חס ושלום,
חס ושלום אני אומרת, כי עדיין אין אדם בעולם שרוצה בכוונה להרע לשני. לו היו באים לסדנה שאנחנו עכשיו מקיימים, עמך חיי, תלמידים שלי מוצאים את בית רפאל ביום ראשון, היו לומדים כמה חשיבות יש למזון, בכדי שהאדם לא יחלה, ואדם יחיה את חייו, וייתן ממתנותיו לעולם. חשיבות כל כך רבה. אז היו חושבים אחרת, מה להביא לציבור, שיביא רק טוב. תראי, דבורה, זה מקסים, אני מסתכל עכשיו על הדף שהכנתי, וכל כך הרבה דברים הכנתי לדבר עליהם, אנחנו לא נספיק את הכל, אנחנו נעשה, אני מקווה, המשך לפרק הזה, כי ההיגיינה הטבעית והשיטה והספר שלו מלאים בכל טוב, ואפשר ללמוד ולקרוא על זה עוד. בואי, עכשיו אנחנו עוד מעט ממש לפני סיום, אז אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות שאני שואל כל אורח שמגיע לכאן. קודם כל לגבי השגרה שלך, מעניין אותי מה את עושה, חוץ מזה שאת באורח חיים של ההיגיינה הטבעית, ואורח חיים שהוא טבעונאי. לא קוראת לזה טבעונאי. אורח חיים בריא. בריא זה אומר דרך שהבורא יתבע לנו, והשיטות ההיגיינה טבעית, והם היוו לי דרך, שהשם זימן לי בדרך להגיע לבריאות כפי שהוא מבקש ממני. אז אם יש לי עכשיו כאימא לילדיי, סבתא לנכדותיי, וחשוב לי מאוד לתת אור ודוגמה לא רק לתלמידיי, תלמידותיי ולמשפחתי, יש לי את המחשבה המחייבת. הבורא יתברך נתן לי 36 שנה חיים בריאים, וגם בגיאורגיה הוא לא נתן לי חינם, הוא בטח רוצה שהבת שלו תדליק ותאיר ותשקעו, כן. את הילדים שלו. אהבתי מאוד את המסר שלך, תכבדו את הגוף שלכם, תכבדו אותו, אני ממש שותף למסר הזה. בואי תספרי, אבל יש לך איזושהי שגרת בוקר, משהו שאת עושה בשביל הנפש או הגוף, כן. שגרת לילה, יש לך משהו כזה? אפילו איזשהו spiritual practice, תרגול רוחני שאת עושה משהו. אחד הילדים שלי, שבתאי, שהיה קטן, שהיינו הולכים לאמא שלי, הוא היה אומר, סבתא, אני רוצה לעשות מעשה טוב. הוא היה חוזר, סבתא, משעמם לי, אני רוצה לעשות עוד מעשה טוב. אז מעשה טוב של כל אחד מאיתנו, בבוקר שאתה מדבר עליו, אחרי שהוא מודה לבורא עולם, שהוא קם בריא ושלם, ושהוא נושם, הוא מסתכל בחוץ, ושומע ציוץ של הציפורים, ומסתכל על תכלת השמיים, ואנוכי שגרה ברחוב הטבעונים, בכביש של ראש הממשלה שלנו, שומעת דמוקרטיה, אני אומרת בלב שלי, ריבונו של עולם, בא לי לשבת איתם ולהגיד, גאולה, לגאול אותנו מהפסולת הרגשית הנפשית, שהקדוש ברוך הוא יאחד את העם שלו, יתקן את העולם המופלא שלו. צער בעלי חיים אסור לנו ביהדות, קל וחומר לפגוע בנפש, במילה זה או אחר. הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו מהדברים האלה, והרבה כובד ומשקל יש עם מה אנחנו ניזונים. לא מעט יש לי רצון ללכת עם השייקים, משהו, להיכנס בכנסת זה, כן. עם צוות התלמידים שלי, ולבקש מהם 5 דקות אתנחתא, בשיא הדיבורים, ולהשקות אותם מי תמרים. מר בן נורי יצחק לימד אותי חלב שקדים תוצרת בית, כן? נו, חבל שלא דיברנו על זה, דבורה, את מעלה פה עכשיו מלא דברים כיפים. לא, חבל, מה שהוא שם לי, אני אמרתי לו, בורא עולם, מה שאתה שם לי. מה שאתה שם. אני גם לא מסתכלת על השעון. אין זמן, יש זמן כרגע. אז רגע, אז באמת הודיה, דיברת קצת על הודיה, אבל מה עוד את אומרת בבוקר שאת עושה? הודיה, ברכות השחר, מודה להשם, פוקח עברים, כן, יש לנו ברכות השחר. לאחר מכן ניגשת למטבח הבריאותי. ישר? בית מרקחת. כן? ישר למטבח? ישר למטבח. וואו, מהר. או שעשיתי הליכה לפני כן, או אחרת. הליכה, זהו, חיכיתי לאיזשהו משהו כזה. הליכה. ואם מחכה לי סדנה, אז מה שעושה, יש לי טרמפולינה בבית, וגם אחותי תמר הביאה לי אופניים קטנים כאלה עם הרגליים. פולינה? טרמפולינה. ואת קופצת? זה 10 דקות, זה תענוג. רגע, אני יכול לשאול בת כמה את? אפשרי? מותר? למה לא? קודם כל אין לי גיל, ברוך השם. אין לך גיל.
64 חגגתי. וואו, זה מטורף. כן, אני בכ"ב מסתכל עליך טבת, ואת שני נראית הרבה יותר לינואר. צעירה, ואת עוד אומרת לי שאת קופצת על טרמפולינה. שלום על כולנו. אז איזה כיף טרמפולינה, וואו. אני מדהים. לוקח את זה עכשיו כטיפ. מדהים. איך בא לי? בא לי עכשיו להזמין טרמפולינה. בעזרת השם. זה מדהים, אבל הילדים, כולם אוהבים את זה. וואי, את אשכרה קופצת בבוקר 10 דקות לפעמים. כן, לתת לעצמי. זה מדהים, מדהים. עכשיו, עם התמרון הזה, אני לפעמים מדליקה ביוטיוב, או את הרב יובל אשרוב, דוקטור גיל שחר, או את... בריטני ספירס. כן, עוד. צוחק. אלירן דה מאיו, אני מקשיבה לו, ועוד בפודקאסטים אני מאזינה לא מעט בחיבוק ידיים, כי אין לי זמן עכשיו לשבת, נכון. כמו בבית ספר. אז מה שאני עושה, מרימה את המקרר, מוציאה מה יש לי. כל בוקר? כל בוקר. מסתכלת. מה אפשר לשדרג? מה כבר לא שימושי? מה כן שימושי? וגם, כן, אם יש שארית של מזון, איך אפשר לחדש אותו? שמאוד חשוב לי בל תשחית, לשמור על בל תשחית, אוקיי. גם כלים. לא לזרוק דברים שהם. גם הילדים שלי אומרים לי, אמא, חד פעמי, את לא צריכה לקנות. את כל כך משגיחה עליהם, בשביל מה את קונה? הפסקתי לקנות. יופי. גם אקולוגי, כי אני לפעמים לא מבדילים. בל תשחית. בל תשחית, 2-3 צלחות אקולוגי, מלמעלה קצת מלוכלך, הולך לפח, ראיתי. זה לא נעים לי לראות את זה. אז צלחות שלי. הבנתי. אז מציעה את הדברים. מדהים, זה הרגל קצת... ומכינה לשק, זה לשק, זה לקחת איתי לדרך, יש לי גם צעידנית, אתה רואה? אבל זה עומד קצת בסתירה למיצים זכותיים, כי אמרתי, גם אני ממליץ על זה, הרבה אנשים עושים להם שקים, ואז הם בולעים את כל הפירות האלה כל כך מהר, אז אני קצת אומר, בואו תשימו לב. רגע, שנייה. כשממהרת לצאת מחוץ לבית, ויש לי סידורים. הבנתי. מיצים מסוננים זה במצבים שיש סיפורי קיבה. הבנתי. אבל שייקים זה אומר שאתה מכניס, אני מכניסה תפוח סלרי חסה בבלנדר, מערבלת אותה, יש לי את כל הסיבים, אך מה צריך ללמוד? ללעוס אותו לאט לאט ולא לשתוב ככה. הבנתי. גם מים, המורים שלי, אבי זצ"ל גם היה אומר, גם לשתות הכל בסירוגין. הבנתי. כאילו, ללמוד איך כן, להשקות את עצמנו. זה כן. כוח רצון, זה ללמוד, כן, לרצות. אבל זה בדיוק, הכוח הרצון לא עובד כל כך, גם בשקים זה מאוד קשה, וגם במיצים זה מאוד קשה, כוח הרצון, וגם באורח החיים המערבי המתועש זה קשה, בגלל זה אני עושה את הפרק הזה, כי בשיטה הזאת של היגיינה הטבעית, ודוקטור יצחק בן נורי, אז אני אומר, פה כאילו אנחנו מסודרים עם הגוף, הוא קצת עוזר לנו עם הכוח הרצון, שהוא לא כל כך עובד, בואו ננסה להפסיק לאכול צ'יפס, כאילו, שלום, זה קשה. לא מעט תלמידות באים אליי, צעירים, גם צעירות מאוד, שהם אומרים לי, דבורה, אנחנו לא רעבים. 36 שנה להיות במטבח הבריאותי ולרקוח מזונות בריאות ולהתאים מזונות, אנשים שטסים לחול שמתייעצים איתי, אנשים שמסתובבים בארץ ואין להם זמן, ואישית שיש לי ימים ממש קדושים, אז מה עושים? הסלט שלי איך אני אוכל? צריך ללעוס חצי שעה, לעיסה יסודית. גם אז יש את הטיפים האלה, זה בשביל עצמי המצאתי כזה. מכניסה את כל הירקות שעבורי זה סלט, טוחנת סומסום בנפרד, או אבוקדו אם אני מחברת אותו אחד מהם, ומכניסה, יש לי גם תרמוסים ששומרים על הערך, ויוצאת לדרך. רגע, טוחנת את זה? בתוך בלנדר, כן. והבלנדר הזה גם מיוחד, הבלנדר הזה את הסלט. ואקום ששומר על מגניב, על הערכים. את הסלט שרציתי לאכול, וואו. בתוך הבלנדר עם קצת מים, שלום על ישראל, ובנפרד אני טוחנת אגוזים או שקדים או אבוקדו, או אוכלת ככה כפית עם זה וכפית, או הכל מערבבת. בתוך זה אמרת איזה משהו חשוב שהזכרת לי לגבי סומסום, שגם בספר הוא אומר, וזה אחד הדברים הכי גדולים, שזה אחד הדברים הכי בריאים, נכון. שאתם יכולים לאכול, סומסום מלא, אורגני. זה מלא בסידן, בכמויות כאילו אדירות, ברזל, נכון? הכל. וחלבון. נכון. כאילו זה אחד הדברים הכי טובים שיכולים לעשות. הערך של סומסום מאוד מאוד גבוה, 127 גרם סומסום מכיל 1127 מיליגרם סידן, טובת. בדברי חלב, 127 גרם מכיל, כאילו,
כן, אני יכול לבדוק עכשיו. 127 מיליגרם סידן, לא 1127. כן, 127. סומסום 1127. לא, זה מדהים. זה מחקרי. את טוחנת אותו תמיד, נכון? את טוחנת אותו? מטחנת קפה, או המצאתי עוד משהו, אני עושה מטבל סומסום. אני מכניסה בתוך בלנדר ירקות חתוכים כמו שומר, גזר קישור, וקצת שום, אני מכניסה שום טרי, בירוקים, סלרי וקטוזיליה גוזברה וננה טריה ובזיליקום, שמה מעט מים, מערבלת הכל ביחד, 3 כפות סומסום למנה לבן אדם, עם קצת מים, מערבלת הכל, ויש לך את זה, או כמו שק, או כמו מטבל, תקרא לזה מה שתרצה, ותוכל לאכול את הכל, כי זה בפנים רק 3 כפות סומסום, יש לזה טעם של סומסום, ואז יש לך מרק עשיר כזה, מסביע סטייק קטן לידו. הבנתי. זה קבלות. אז יופי, לא, זה טיפ מעולה. אז דבורה המקסימה, תודה גדולה. ואנחנו נתראה בפרק הבא. תודה על הזכות. כן, כמובן, נתראה בפרק הבא. ואנחנו נדגיש שהשיחה הזאת, לעילוי נשמת, מר בן אורי יצחק, הנולד מחווה אימנו, לא זוכרת להם. אוי, תודה לך על זה. יהי זכרו ברוך, וימליץ טוב על ישראל. יהודי קדוש. אוי, איזה מקסימת. זה נחמד, ואני שותף לזה. יופי, תודה לכם, ביי, להתראות. להתראות. אני אברהם, ואתם האזנתם לרגע מעצים, הפודקאסט. אם עדיין לא עשיתם את זה, לכו לספוטיפיי ועקבו אחרי רגע מעצים. אתם מוזמנים כמובן לשתף את הפרק עם מישהו או מישהו קרובים אליכם, שיכולים להפיק ערך מהפרק הזה. תודה שהאזנתם.